שלום וברכה, מסכת באה במציאה דף ס"ו, ואנחנו מתחילים בדף ס"ה עמוד ב, שורה תשיעית מלמטה. אומרת הגמרא אתנו רבנן, שנורא בוטנו בתוספתא במסכת מקוואות. צינור שחקקו הוא לבסוף קבעו פוסל את המקווה, אבל אם קבעו הוא לבסוף חקקו, אינו פוסל את המקווה. הוא מברר הרשבם את ציור המציאות. צינור של עץ או של אבן שהוא עשוי כמין סילון, דהיינו שיורדים ממנו מים למקווה. אז אם קודם חקקו ועשו אותו כצינור שיש עליו שם כלי, ואחר כך קיבעו אותו בקרקע, אז המים שעוברים דרכו פוסלים את המקווה מדין מים שאובים. שכיוון שהיה תורת כלי עליו קודם שקיבעו בקרקע, אז לא מתבטל ממנו שם כלי, והמים שעוברים דרכו הם מים שאובים. אבל אם קודם קיבעו בקרקע את העץ או את האבן, ורק אחר כך חקקו בהם את הצינור, אז המים שעוברים דרך צינור כזה לא פוסלים את המקווה מדין מים שאובים, כי זה נחשב שהוא עשה חריץ בקרקע. עד לכאן הסבר התוספתא, ושואלת הגמרא מאני, כשיטת מי נשנתה התוספתא? היא לא בשיטת רבי אליעזר ולא בשיטת רבנן. ומנסה הגמרא לברר את הדברים. היי, רבי אליעזר. מאיזה דברי רבי אליעזר אתה למד שרבי אליעזר לא סובר קטנה כמה של התוספתא הזאת? אומר הרשב"ם, שבעצם יכלה הגמרא לשאול באותו דבר, מאיזה דברי רבנן אתה לומד שהם לא כדברי התנא בתוספתא? אבל אין דרך הגמרא להאריך כל כך. ומביאה הגמרא שלושה מקורות אפשריים לדברי רבי אליעזר. אילי, מה אם תאמר שהמקור לכך הוא דברי רבי אליעזר דה בית, שדבריו הוזכרו בברייתא בתחילת העמוד. שם הוא אמר שכל המחובר לקרקע דינו כקרקע, ולכן מכתשת שהייתה חקוקה כבר היה עליה שם כלי, ולבסוף קיבוע דינה כקרקע, ולכן היא כלולה בעסקת המכר של הבית. האם לכך התכוונה הגמרא כאשר היא אמרה שהתוספתא היא לא כשיטת רבי אליעזר? כי לשיטתו צינור, גם אם הוא היה בהתחלה חקוק וחיברו אותו לקרקע, דינו כקרקע? ומעיר הרשבם בסוגריים שהגמרא מתייחסת רק לשיטת רבי אליעזר ולא לשיטת חכמים שחלקו עליו. שהרי שיטתה מתאימה לשיטת התוספתא. סגור סוגריים, אבל דוחה הגמרא דילמה, אולי ניתן להסביר, היינו טעמה דרבי אליעזר, שאולי הטעם שאמר רבי אליעזר, שמכתשת חקוקה או לבסוף קבעוה בקרקע, שהיא נחשבת כקרקע, זה לא בגלל שאין עליה תורת כלי, אלא זה דין בדיני מכירה, שכיוון שהיא מחוברת לקרקע, היא נכללת בעסקת המכר, כי רבי אליעזר סבר שמוכר בעין יפה מוכר. ועל הדרך מציינת הגמרא, ורבנן שחלקו שם על רבי אליעזר סברי שמוכר, בעין רעה מוכר. ועל פי ההסבר הזה, ייתכן שרבי אליעזר לא חולק על התענה של התוספתא, כי אולי לגבי צינור שחקקו לבסוף קבעו, מודה רבי אליעזר שהוא פוסל מיק ומשום מים שאובים, כי עדיין יש עליו תורת כלי. ואלא, אומרת הגמרא, אולי הכוונה במשפט שדברי רבי אליעזר לא עומדים בקנה אחד עם דברי התנא של התוספתא, מתייחסים לדברי רבי אליעזר דכוורת דבורים. דתנן ששנינו במשנה שמובאת גם במסכת שביעית וגם במסכת עוקצין. כוורת דבורים שמחוברת על ידי טיט לקרקע, רבי אליעזר אומר, הרי היא כקרקע לכל דבר ועניין, וכותבים עליה פרוס בול, הפכנו דף ואינה מקבלת טומאה במקומה, והרודה ממנה בשבת חייו חטאת. וחכמים לעומת זאת אומרים שכוורת אינה כקרקע, ולכן, ואין כותבים עליה פרוזבול, והיא מקבלת אומה במקומה, והרודה ממנה בשבת פטור. ומבאר הרשב"ם את המשנה. כוורת שמחוברת לקרקע, הרי היא כקרקע לכל דבר, להיות נקנית בכסף ובשטר ובחזקה, וניתן לקנות על גבה מטלטלין, ולכתוב עליה פרוזבול כאילו היא קרקע. כפי שאומרת המשנה במסכת שביעית, אין כותבים פרוזבול, אלא על הקרקע. ואם אין לו קרקע, אז מזכה לו המלווה קרקע בתוך שדהו. ומבהר הרשב"א מהו פרוסבול, שראה הלל שנמנעים העשירים מלהלוות לעניים, מפני שהם פחדו שהשביעית תשמט את החובות, ועל ידי כך הם היו עוברים על מה שכתוב בתורה, פן יהיה דבר עם לבבך בליעל. ולכן עמד הלל והתקין פרוסבול. והמילה פרוסבול מורכבת משתי מילים. המילה הראשונה היא פרוז, שמשמעותה רווח. כמו הביטוי, אדם הפריז על מידותיו, והמינה השנייה היא בול, והכוונה לעשירים, כמו אלו ראשי בולאות שביהודה. כלומר, משמעות המילה פרוזבול זה רווח לעשירים, שלא יפסידו את החובות שלהם. ואומרת המשנה במסכת שביעית, כך הוא גופו של פרוזבול. מוסרני לכם, פלוני ופלוני, הדיינים שבמקום פלוני, שכל חוב שיש לי אצל פלוני, שאגבנו כל זמן שארצה. והדיינים חותמים עליו מלמטה או העדים. ומהרגע שאדם מסר את שטרותיו לבית דין כדי שהם יגבו אותם, והוא עצמו לא גובה אותם, אז ממילא אין פה סתירה למה שאמרה התורה, לא יגוס. כי הדיינים הם אלו שגובים את השטר, ובכוח בית הדין להפקיר את נכסיו של אדם. וזה דווקא כשיש קרקע ללווה, כי אז דומה הדבר כאילו יש למלווה משכון בידו, ובמשכון לא שייך האיסור שלא יגוס. וחכמים תיקנו את זה דווקא באופן הזה. או מפני שכל מה שיוכלו חכמים לתקן כדי שלא יהיו נראים עוקרים דבר מן התורה, אז הם תיקנו באופן הזה. וזה הטעם שנראה יותר בעיני הרשב"ם, והוא גם שיטת רבנותם. או טעם אחר, אותו אומר הרשב"ם שהוא שמע מרבי זקני, דהיינו מרש"י, שסתם לווה אין רגילים להלוותו, אלא אם כן יש לו קרקע לשעבד למלווה, דהיינו ביטחונות. ובדבר שכיח תקנו חכמים, אבל כשאין קרקע ללווה, זה דבר שאינו שכיח, ולא תקנו חכמים תקנת פרוזבול על דבר שאינו מצוי. ובא רבי אליעזר לומר, שאם יש ללווה כברת דבורים, ניתן לכתוב עבורו פרוסבול, שלולא דברי רבי אליעזר, היינו יכולים לומר, שאף על גב שכברת הרי כקרקע זה לשאר דברים. אבל לגבי תקנת פרוסבול היא לא נחשבת כקרקע, כי לא סומכת דעתו של המלווה עליה. הואיל שבסופו של דבר יכולים לטלטל אותה על ידי שינתקו את הטיט. כמה שמלן לכן בא רבי אליעזר להשמיע לנו, שגם לעניין פרוזבול היא נחשבת כקרקע. והכוורת הזו גם אינה מקבלת טומאה, שכיוון שהיא מחוברת היא לקרקע, אז היא יצאה מתורת כלי, וגם הדבש שבתוכה אינו מקבל טומאה, כי הוא בטה לגבי הכוורת. והרודה ממנה בשבת, כשהיא במקומה, דהיינו במקום גידולו של הדבש, יהיה חייב חטאת כאדם שתולש מן הקרקע. עד לכאן הסבר המשנה. לענייננו, רבי אליעזר סובר שכוורת שהיא כלי ברגע שחיברו אותה לקרקע, הרי היא כקרקע. אז אם כך, צינור שחקקו אותו והפכו אותו לכלי, ולבסוף קבעו אותו בקרקע, לשיטת רבי אליעזר הוא יהיה כקרקע. אז אולי זה המקור לדברי הגמרא, שהתוספתא במקוואות היא לא כשיטת רבי אליעזר. ושוב מעיר הרשבם בסוגריים, שהדברים מתייחסים רק לדברי רבי אליעזר, ולא לדברי חכמים שחלקו עליו. שהיות שאמרו חכמים שכוורת המחוברת לקרקע אינה כקרקע, אז דברי התוספתא דווקא מסתדרים לשיטתם. דוחה הגמרא שגם דברי רבי אליעזר אלו לא בהכרח סותרים את דברי התנא מהתוספתא במקוואות, מפני שהטעם שם במשנה ביחס לכוורת, איתן להסביר כדאמר רבי אלעזר את הטעמה של המשנה, דאמר רבי אלעזר, מה הייתה עמד רבי אליעזר שאמר, שכוורת המחוברת לקרקע דינה כקרקע? מפני דכתיב. בספר שמואל, במהלך המלחמה נגד פלישתים, נקרא בפנים, ויונתן לא שמע בהשביע אביו את העם, וישלח את קצה המטה אשר בידו, ויטבול אותה ביערת הדבש, וישב ידו אל פיו, וטהור נענב. והפסוק מכנה את חלת הדבש של הדבורים בשם יערת הדבש, כדי לומר, מה יער התולש ממנו בשבת חייו חטאת? אף דבש הרודה ממנו בשבת חייו חטאת. ומעיר על כך דוקטור משה רענן בפורטל הדף היומי. על מנת להבין את דברי הגמרא, עלינו לדעת מהי יערת הדבש, ומדוע היא נחשבת למחוברת. הדבורים הצעירות מפרישות חומר נוזלי הנקרש במגע עם האוויר ונקרא דונג. בעזרת הדונג, הפועלות, דהיינו הדבורים הפשוטות, בונות תאים המסודרים באופן סימטרי, ומעניקים לחלת הדבש את המראה האופייני שלה. תאים אלו משמשים לאגירת הדבש ולהטלת הביצים. בעזרת הדונג, הפועלות גם חותמות, סוגרות, את התאים המלאים. חלת הדבש, או בשמה האחר, יערת הדבש, הוא המכלול של תאי הדונג המכיל בתאיו את הדבש. הרדיעה, כלומר הפקת הדבש, כוללת הוצאת היערה והפרדה בין הדונג הבונה את התאים לבין הדבש. בכוורות פרימיטיביות היערה דבוקה לדפנות הכד או למחיצות אחרות, ואילו בכוורות מודרניות היערות נבנות בתוך חלל המסגרות המוכנסות לתיבה. כך או כך, היערה דבוקה ולא רק מונחת בכוורת, ולכן קיים בדין של תלישה ייתכן והלימוד מיערת הדבש איננו רק השוואה לשונית ליער, אלא גם השוואה מציאותית. כפי שעצי היער מחוברים לקרקע והשימוש בהם מחייב תלישה, כך גם היערה מחוברת לכוורת, ורידיעת הדבש מתבצעת על ידי תלישת היערה או חלק ממנה. אז אמר רבי אלעזר שייתכן של טעמו של רבי אליעזר שהחשיב את כוורת הדבורים כמחוברת לקרקע, מפני שהפסוק אמר ביערת הדבש וכינה אותה בשם יער, ולכן היא נחשבת כמחוברת, ואפילו כאשר אין הגברת מחוברת ממש בקרקע. אבל ייתכן שביחס לצינור שחקקו לבסוף קבועו, אולי מודה רבי אליעזר שזה נחשב כלי, ולכן הוא יגרום לפסול של המקווה על ידי מים שאובים. אז אם כך, אנחנו עדיין לא יודעים, לאלו דברי רבי אליעזר התכוונה הגמרא כשהיא אמרה, שהתנא של התוספתא במסכת תקוות לא סובר כרבי אליעזר. אלא מביאה הגמרא מקור שלישי, אולי הכוונה לדברי רבי אליעזר דתנן ששנינו במשנה ממסכת כלים. דף של נחתומים שקיבעו בכותל, הוא מביא על כך הרשב"ם שני פירושים. פירוש ראשון, שהכוונה לנסר רחב לערוך עליו וללוש את הפת. פירוש שני, דף שקבוע בכותל ייתן עליו את הפת, למכור עליו, כי אין שעושים הפלטרין שלנו בכותל בתינו מבחוץ. רבי אליעזר מטהר את הדף הזה מטומאה, מפני שכל המחובר לקרקע הרי הוא כקרקע, וחכמים לעומת זאת מטמאים את הדף הזה במידה והוא נטמא, כי למרות שהוא מחובר לקרקע, הוא לא בטל לגבי הקרקע. ותיקון הדף הזה שמחליקים אותו לכך, וזה מקביל למקום חקיקת הצינור, כי התיקון הופך את הדף לכלי לקבל טומאה. ומזה שלא חילקו התנאים, בין אם תיקנו קודם את הדף ולבסוף קיבלו אותו בכותל, או שקודם קיבלו אותו בכותל ולבסוף תיקנו אותו, אז משמע שלרבי אליעזר הכל טהור. דהיינו, זה לא משנה אם חקקו ולבסוף קיבעו, או קיבעו ולבסוף חיקקו הוא טהור, ולחכמים שחלקו הגלעה הכל טמא. וזה סותר את דברי התוספתא במקוואות, שם התנא כן חילק בין קיבעו בהתחלה ולבסוף חקקו, ובין חקקו ולבסוף קיבעו. שהרי מה כשיטת מי נאמר שהתוספתא במקוואות? היא נאמר שהיא כשיטת רבי אליעזר. אז אפילו אם חקקו את הצינור ולבסוף קיבעו אותו בקרקע, זה לא מים שאובים והמיקווה כשר. והיא תאמר שזה כשיטת רבנן, אז אפילו אם קיבעו את חומר הגלם ולבסוף חקקו בו את הצינור, נמי, גם אז יש לצינור דין של כלי, והמיקווה יהיה פסול מדין מים שאובים. אז לאחר שמצאנו שהמשפט של הגמרא, שהתוספתא היא לא כרבי אליעזר ולא כחכמים, התייחס למשנה הזו ממסכת כלים, מתרצת הגמרא, לעולם ניתן לומר שהתוספתא במקוואות כשיטת רבי אליעזרי שהוא סובר שצינור שחקקו כך שיש עליו שם כלי ולבסוף קיבעו אותו בקרקע הוא עדיין כלי והוא לא בטל לגבי הקרקע ולכן מים שעוברים דרכו פוסלים את המקווה מדין מים שאובים והסיבה שבמשנה במסכת כלים ביחס לדף של הנחתומים שקיבעו אותו בכותל שרבי אליעזר מתאר אותו אפילו בתקנו הוא לבסוף קבעו בכותל זה מפני ושני פשוטי כלי עץ דתומה דרבנן. כי פשוטי כלי עץ, דהיינו כלי עץ שאין להם בית קיבול, אפילו קודם שקיבעו אותם בכותל, אין הם מקבלים טומאה אלא מדרבנן ולא מדאורייתא. ולכן הקל רבי אליעזר, שלאחר שקבעו את הדף בכותל, הוא לא יקבל טומאה כלל. אבל ביחס לצינור שמים שאובים שעוברים דרכו, פוסלים את המקווה מן התורה, כפי ששנינו בתורת כהנים, יכול מילא אדם מים על כתפו, ועשה מקווה בתחילה היה מקווה טהור? תלמוד לומר, מעיין. מה מעיין הוא בידי שמיים, אף מקווה צריך להיות בידי שמיים. אז בגלל שמדובר פה על דין דאורייתא, מודה רבי אליעזר שהמקווה פסול, כי משום קביעות הצינור בקרקע, לא בטל ממנו תורת הכלי שהייתה עליו מתחילה. מקשה הגמרא על ההסבר הזה, אז מקלע על דשאיבה דאורייתא, הפכנו דף, והקיימא לנדרבנן, מבאר הרשבם. מהסבר הגמרא, משמע, שהתוספתא במקוואו דיברה על פסול שאיבה שהוא פסול דאורייתא. והרי אנחנו יודעים שזה פסול דרבנן, כפי שאומרת הגמרא במסכת יבמות, שאם היה מקווה של 40 שאה, מים חיים, ונתן לתוכם שאה, שאה שאובים. ואז שוב נטל שאה של מים כשרים, והכניס שאה של מים שאובים, המקווה כשר. עד כמה? רבי יוחנן אמר, עד רובו. וטעם הדבר, כי מדאורייתא המקווה צריך להיות ממים מכונסים לכתחילה בלא שאיבה, שהרי המקווה הוא קש למעיין. ולמרות זאת, אם נפלו אחר כך מים שאובים למקווה, הם בטלים ברוב. או גם ניתן לומר, כמה כמה בטיל. כל מים שנכנסים, הם בטלים במים שכבר נמצאים שם. וזו המציאות עליה מדובר גם בתוספתא במקוואות. שהמקווה כבר היה עשוי כהוגן, ואחר כך קבעו שם צינור, כפי שאומרת שם התוספתא, שזה פוסל את המקווה, מכלל דהייש המקווה לפני כן. אז אם כך, מדובר על פסול מדי רבנן, ולא פסול מדי מדאורייתא. ועוד קושייה על ההסבר שאמרנו, האמר רבי יוסי בן רבי חנינא, בדף של מתכת מחלוקת, ומבאר הרשבם, אפילו אם תרצה לתרץ ולומר שבמים שאובים, למרות שהם פסולים מדי רבנן, החמירו בהם חכמים שהם יפסלו כדין תורה. עדיין קשה על החילוק שאמרה הגמרא, שהרי רבי יוסף ברבי חנינא העמיד את מחלוקתם של רבי אליעזר וחכמים גם בדף מתכת, שטומאתו מן התורה ולא מדי רבנן. אז אם כך, לא ניתן לתרץ ולומר שהתוספתא במקוואות היא כשיטת רבי אליעזר. שהיות שרבי אליעזר לא חילק בין דף מתכת שקבעו אותו מתחילה בקיר ואחר כך חקקו אותו, לבין חקקו אותו קודם ואחר כך קבעו אותו בקיר, שבשני המקרים הוא תיאר את הדף מטומאה. אז לא ניתן לומר שהטנא של התוספתא במקוואות שאמר שצינור שקודם חקקו אותו ולבסוף קיבו אותו בקרקע, יש עליו עדיין שם כלי והמים שעוברים דרכו הם שאובים ולכן הם פוסלים את המקווה. אלא לעולם, אומרת הגמרא, ניתן לומר שהתנא בתוספתא במקוואות כשיטת רבנני. שהם הרי סברו במשנה במסכת כלים, שדף מתכת נחשב כלי ומקבל טומאה גם לאחר שקבעו אותו בכותל. ומה שהיה קשה לנו, שהרי לשיטתם, צינור, אפילו אם קבעו אותו בקרקע ולבסוף חקקו אותו, הדין היה שהוא צריך לפסול את המקווה, שהרי הקיבוע בקרקע לא מבטל ממנו שם כלי. על כך מתרצת הגמרא, ושני שאיבה שהיא דרבנן. כפי שהסברנו קודם, שהמשנה במקוואות מדברת על מיק וקשר שלתוכו נופלים מים שאובים. והיות שאפילו אם בסופו של דבר רוב המים יהיו שאובים, הפסול הוא רק דרבנן, אז הקלו חכמים ואמרו שצינור שקודם קבעו אותו ולבסוף חקקו אותו, אינו פוסל. אבל במשנה במסכת כלים לגבי דף מתכת דטומתו מן התורה, אמרו חכמים שלעולם הוא טמא, אפילו בקבעו אותו ולבסוף תיקנו אותו. כי חכמים סוברים שכל המחובר לקרקע אינו כקרקע. מקשה הגמרא, אי הכי, אם כך שאתה אומר שהשיטה של התוספתא במקוואות היא כשיטת חכמים, שמעיקר הדין הכל שווה, בין אם קבעו את הצינור ואחר כך חקקו אותו, בין אם חקקו אותו תחילה ואחר כך קבעו אותו, שכך או כך הוא לא בטל לגבי הקרקע, והוא עדיין נחשב ככלי גמור, ורק לגבי מים שאובים שזה פסול דה רבנן, כאילו חכמים, אז אם כך, אפילו חקקו לבסוף כבר או נמי. מדוע לא יקלו חכמים גם במקרה שקודם חקקו את הצינור ואחר כך קיבעו אותו בקרקע? מתרצת הגמרא שאני הטם, שונה הדין, במקרה שקודם חקקו את הצינור ואחר כך קיבעו אותו בקרקע, דהי כתורת כלי עליו בתלוש. שיש עליו תורת כלי כאשר הוא היה תלוש עוד לפני שקיבעו אותו בקרקע, וכל כך לא רצו חכמים להקל, דאי אין לך שאיבה גדולה מזו? שהרי היה עליו שם כלי קודם שהוקבע בקרקע. ואם גם במקרה כזה היו חכמים מקלים ולא מגדירים את המים שעוברים דרך הצינור כמים שאובים, אז זה יכול היה לגרום לבטל את גזירת חכמים ביחס למים שאובים לגמרי. ואגב שהזכרנו שיש מחלוקת האם דבר שמחובר לקרקע מקבל טומאה או לא, באי שאל רב יוסף את השאלה הבאה: מי גשמים שחשב עליהם להדיח את האצטרובלין, מהו להכשיר בהם את הזרעים? ומבאר הרשבם, מי גשמים שהיו יורדים, וחישב עליהם אדם שידיחו את האצטרובלין, את אותם עיגולי עץ שמקובעים בקרקע עליהם עומדים הריחיים, אז מהו שאותם גשמים יכשירו זרעים במידה והם נפלו עליהם והם יוכלו לקבל טומאה? שאומרת המשנה במסכת מכשירים, כל משקה שתחילתו לרצון, שבעל הבית היה מעוניין במשקה הזה, אז אף על פי שאין סופו לרצון, כי הוא נפל על הזרעים בלי רצונו של בעל הבית, בכל זאת הוא מכשיר אותם לקבל טומאה. וכך שאל רב יוסף, כיוון שנוח לו לא לבעל הבית בירידת מי הגשמים לצורך שטיפת האצטרוביל, האם כאשר אותם מים ירדו על הפירות, הם מכשירים אותם לקבל טומאה? אבל הנחת היסוד היא שאותו אצטרוביל נחשב כתלוש. כי לא מועילה מחשבתו של בעל הבית להגדיר את המשקים לרצונו, אלא היכן שהוא רוצה שהם ירדו על דבר תלוש. כפי שמדייקת הגמרא במסכת חולין, שכותל של בניין נחשב כתלוש, ולכן אם הוא רצה שמים ידיחו אותו, אז המים האלה, במידה והם נופלים על פירות, זה נחשב בקיוטן. אבל בכותל מערה שהוא מחובר מעיקרו, לא מועילה מחשבתו שמים שידיחו את כותל המערה יכשירו זרעים לקבל טומאה. הוא ממקד את הגמרא את שאלתו של רב יוסף. עלי בעלה שיטתו דרבי אליעזר דאמר, שכל המחובר לקרקע הרי הוא כקרקע לא תיבא אלך. לא הסתפק רבי יוסף, שוודאי לשיטתו של רבי אליעזר, האיצטרוביל נחשב כמחובר לקרקע, שהרי אפילו על מכתשת שקיבעו אותה בקרקע, אמר רבי אליעזר שזה נחשב כמחובר לקרקע. ולא ניתן לומר שטעמו של רבי אליעזר זה משום שהמוכר בעין יפה מוכר, שהרי רבי אליעזר אמר את דבריו בצורה של כלל, ובנוסף לכך, במשנה במסכת כלים, רבי אליעזר טיהר דף שקיבעו אותו לקרקע, אפילו אם קודם תיקנו אותו ולבסוף קיבעו אותו. משמע שלפי רבי אליעזר, כל דבר המחובר לקרקע דינו כקרקע. אלא כי תיבה אלך, רב יוסף התקשה, אליבא דרבנן, לפי שיטת חכמים, שחלקו במשנה במסכת כלים על רבי אליעזר לגבי מכתשת שקודם הייתה כלי ואחר כך קיבעו אותה בקרקע, דאמרי שהמחובר לקרקע אינו כקרקע. אז ביחס אליהם מסתפק רב יוסף, מהי? מה יהיה הדין? האם אנחנו אומרים שחכמים סוברים שכל דבר שהיה תלוש ולבסוף חיברו נחשב עדיין כתלוש? ומשום כך אמרו חכמים שהוא לא מכר יחד עם הבית את המכתשת שהוא קיבע אותה בקרקע והוא הדין גם לגבי הכשר טומאה. ולכן במקרה שהוא חשב להדיח מכתשת קבועה ודאי שהמים הללו יכשירו זרעים שהם נפלו עליהם. אבל אולי אפילו אם הוא חשב להדיח את האצטרוביל המים יכשירו זרעים שהם נפלו עליהם שהרי מה שאמרו חכמים לגבי אצטרוביל שהוא מכור יחד עם הבית זה לא משום שהוא נחשב מחובר לקרקע שהרי אין הבדל עקרוני בין אצטרוביל שהיה כלי וחיברו אותו לקרקע לבין המכתשת אלא הסיבה שאמרו חכמים שאצטרוביל נמכר יחד עם הבית כי עיקר עשייתו לקביעות בקרקע יותר מאשר מכתשת שקבעו אותה בקרקע כך שניתן לדמות את האצטרוביל לקוטלי הבית וגם הם נחשבים כתלושים לעניין נחשר זרעים למרות שלגבי מכר, ודאי שהם בכלל הבית והם נחשבים כקרקע. אבל מצד שני, ניתן לומר שהטעם שאמרו חכמים, שמכתשת שקיבוטה בקרקע אינה נכללת עם המכירה של הבית, משום שחכמים סוברים שמוכר בעין רעה הוא מוכר. אבל ביחס לעניינים אחרים, כמו להכשר הזרעים, אולי חכמים סוברים כרבי אליעזר, שהמחובר לקרקע הרי הוא כקרקע. ונשאר את הגמרא בתיקו, תעמוד השאלה ללא תשובה. ואגב שהזכרנו את סטרובלין, מספרת הגמרא, שלח לי רב נחמיה ברי בנו דרב יוסף, לרבה ברי דרבונה זותי, בנו של רבונה הקטן, לנהרדעה, את ההודעה הבאה, כי את יהח איתת לקמך, כאשר תבוא האישה הזו לפניך, הפכנו דף, אגבה איסור נכסה אפילו מצטרובה לדרכיים. תיתן לה עשירית מנכסי אביה שנפטר, כי הבת נוטלת בנכסי אביה בשביל פרנסת הבעל להינשא בו. ואומרת הגמרא במסכת כתובות בדף ס"ח, שהיכן שאנחנו לא יודעים כמה נדוניה רצה האב לתת, נוטל את הבת, איסור מהנכסים. ואומרת שם הגמרא שהיא נוטלת את זה דווקא מקרקעות ולא ממטלטלים. ואמר רב נחמיה שצריך לתת לה את זה אפילו מאצטרובלה. זאת אומרת שהוא סובר כרבי אליעזר, שכל המחובר לקרקע הרי הוא כקרקע. ובהקשר לכך, אמר רב אשי, כי אבינן, כאשר הייתי ביי בבית המדרש של רב כהנא, מגבינן אפילו מעמלה דבתי. את איסור הנכסים עבור נדוניית הבנות היינו גובים אפילו משכירות הבתים שהוריש האב, שהם נחשבים כקרקעות, מפני ששכר קרקעות חשוב כקרקעות. עד לכאן דף ס"ו. למעוניינים בהרחבה, הזכירה הגמרא את המושג איסור נכסי, שכוונתו שבמידה ומת האב והשאיר בנים ובנות. כל בת, כאשר היא רוצה להתחתן, היא נוטלת איסור מהנכסים. לדוגמה, אם היו עשר בנות ובן אחד, הבנות יקבלו שני שליש מהנכסים, והבן יקבל שליש. במידה ובאו הבנות להינשא כאחת, אז הן חולקות בשווה בשני השליש, כך שכל אחת תקבל כשישה וחצי אחוזים מכלל הנכסים. ומכאן, לקצת מתמטיקה. המספר הטבעי E הוא מספר ממשי אי רציונלי, שיש לו משמעות מיוחדת בעולם המתמטיקה, הכלכלה, הטבע ועוד. הוא נקרא מספר אי רציונלי, מכיוון שלא ניתן לייצג אותו כיחס של שני מספרים שלמים. המספר העשרוני שלו הוא אינסופי, והוא גם מספר טרנסנדנטלי, כי לא ניתן לייצג אותו כשורש משוואה אלגברית עם מקדמים רציונליים. ונמנה חלק מהיישומים בהם ניתן להשתמש במספר E. בכלכלה זהו למעשה התחום הראשון של חישוב הריבית המורכבת. בביולוגיה משתמשים בו לתאר את צמיחת התאים, באלקטרוניקה משתמשים בו כדי לתאר פריקת קבל. בכימיה הוא מתאר התפתחות של ריכוזים או תגובות יוניים. במתמטיקה הוא משמש לניהול של מספרים מורכבים, בעיקר הנוסחה של אוילר. המספר E נקרא גם קבוע אוילר על שם לאונד אוילר מהמאה ה-18, אם כי הוא מכונה גם קבוע נפייר על שם ג'ון נפייר מהמאה ה-16. אבל פרופסור יקותיאל גינצבורג, שהיה מתמטיקאי, יהודי אמריקאי בולט, היסטוריון של המתמטיקה, אבל התואר החשוב ביותר שלו, שהוא היה ראש המכון של הישיב האוניברסיטי בניו יורק, והוא כבר עמד על כך שבירושלמי מסכת כתובות, משנה ו' הלכה ו', מופיע איסור נכסה דה רבי בנוסח הבא. אמר להם, הראשונה נוטלת איסור נכסים ויוצאה. והשנייה נוטלת איסור נכסים מן המשתייר, והשלישית מן המשתייר, והרביעית מן המשתייר, עד עשירית מן המשתייר. נמצאו הבנות נוטלות טרן חולקין פרה צבחר, והבן נוטל חד חולק ועוף צבחר. בתרגום לעברית, נמצאו הבנות נוטלות שני חלקים פחות קצת, והבן חלק אחד ועוד קצת. כאשר הנכסים שנשארו לבן זה בעצם 1 חלקי E, אז אולי צריך לקרוא ל-E לא קבוע רבי.